רציתי באמת ללמוד על ענייני חנוכה, אבל בגלל האקטואליה, שהנושא שלנו זה אקטואליה, אין כמו הפרשה הזאת, פרשת וישלח, את שמעון ולוי ומעשה דינה. אני רוצה מאוד מאוד להשוות את זה למלחמה שקורית לנו עכשיו, מלחמת חרבות הברזל. הרבה שואלים שאלות, כל מיני שאלות, האם מותר להשתמש במילה נקמה? האם אנחנו נוקמים או לוחמים מלחמה על חירותנו? אז זה אותו שאלה עם עמלק, תמחה את זה אנחנו נוקמים או... לא, אבל עמלק לא שואלים, מה שנתן ציווי, מחו תמחה את זכר עמלק. או, כן, טוב, אז אנחנו נראה אם זה העמלק. ברור, לא, אבל בגלל המילה נקום, לנקמה, האם זה מילה שלילית או חיובית, או האם זה המקום להגיד את זה? דבר שני, הם הרגו לנו, רצחו לנו, בני עוולה, ביום אחד מעל 1,200 אנשים, כן? מה שלא היה במלחמת ששת הימים, שזה היה 6 ימים, נהרגו 700 איש, חיילים, 700 ב6 ימים. מלחמת יום כיפור, שזה היה כמה חודשים, הם 3,000 חייל, אחרי שגם כן קיבלנו הפתעה. פה ביום אחד 1,200. אז האם עכשיו אנחנו הרגנו להם, אומרים שכבר מעל 10,000. האם באים אנשים מאומות העולם, כן, שמתייפייפים ואומרים אין פרופורציה בכלל בין 1,200 לכמה עשרות אלפים? האם זה נכון? החישוב המתמטי הזה? זה שאלות שאנחנו נדון עליהן. האם שמעון ולוי הם מקבילים באמת פה לחיילי צה"ל, שהאם לוקחים נקמה? אנחנו נראה את ההשוואה בין שני המקרים. תופתעו לראות שיש הרבה דמיון בין מעשה דינה לבין המעשה של בני העוולה האלה בשמחת תורה. אז בעמוד הראשון אנחנו רואים כבר, אני קורא מהר את הסיפור, לא צריך להתעכב, אבל אם צריך להתעכב אני אתעכב כמה שניות כדי שנלך לפרשנים. ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. כן, באמת זה דבר חדש. אנחנו לא יודעים שהיא בת יעקב ובת לאה. שאלה ראשונה, אני רק זורק את השאלות. למה התורה מדגישה שהיא לא רק, היא בת לאה אשר ילדה ליעקב? זה מאוד מאוד הסגנון של הפסוק. כן? וירא אותה שכם בן חמור אחיו נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה. זאת אומרת, הוא לא רק שכב אותה איתה, הוא עינה אותה. מזכיר לכם משהו משמחת תורה? כן? זה בדיוק מה שהם עשו, הם לא רק באו ואנסו. שאומרים אונס, אז בא אדם, לא השתלט על יצרו, לקח בחורה ואנס אותה, זה לא היה ככה בכלל. זה היה עינוי קודם האונס ורצח אחרי האונס. אין מצב יותר גרוע מזה שיכול להיות. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, היה את הנערה וידבר על לב הנערה. פה אני רוצה ששימו לב מי נדבק במי. נפשו של זה לא כתוב הוא, הגוף. הוא אומר ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, והוא אוהב את הנערה וידבר על הנערה. פתאום הוא אומר זה לא סתם משחק, אני אוהב אותה. היא אישה מאוד ערכית, אני רוצה אותה. ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, קח לי את הילדה הזאת לאישה, אין לה שם, שים לב, את הילדה הזאת, קח לי אותה לאישה. ויעקב שמע כי טימא דינה ביתו ובניו, היו את מקנהו בשדה, והחריש יעקב עד בואם. יעקב כנראה מכיר את הבנים שלו, הוא לא אומר כלום עד שהבנים באים, כן? ואז יצא חמור אל יעקב ומדבר איתו. בפסוק זין, ובני יעקב, כן? באו מן השדה כשומעם, והתעצבו האנשים, נעשו מאוד מאוד עצובים, וייחר להם מאוד, מאוד כעסו, כי נבלה עשה בישראל. לשכב את בת יעקב וכן לא יעשה. רבותיי, זה לא תיאור בפסוק אחד מה שקרה בשמחת תורה? ממש ככה. מה עם ישראל, איזה עצבות נכנסה בנו. כל יהודי ויהודי בארץ ישראל ובגלות, כל יהודי ויהודי נכנס לעצבות, נכנס לכעס, ואומרים, הפעם אנחנו חייבים לחסל אותם. כאילו בפעמים הקודמות לא היינו צריכים. אולי אם היינו עושים בפעמים הקודמות לא היינו מגיעים ליום הזה, אבל יש פה כעס של עם ישראל. אל תשכחו שבני יעקב פה זה עם ישראל. וידבר חמור איתם, החצוף הזה,
הוא לא בא ואומר להם, הוא בא לדבר איתם, הוא לא אומר סליחה, לא מתנצל, לא כלום. הוא אומר, שכם בני חשקה נפשו, שוב את המילה נפשו, אני צריך את זה לשיעור אחר כך, תנו נא אותה לאישה, בואו נתחתן ותתחתנו אותנו בנותיכם, תתנו לנו ואת בנותינו, בקיצור בואו נתערבב זה בזה, בואו נתחתן אחד עם השני. ואיתנו תשבו והארץ תהיה לפניכם, שבו שכרוה ואחזו בה. אתם יודעים, גם כלכלית כדאי לכם. כי אם אתם תהיו איתנו, אנחנו נעשה מסחר ביחד, הבורסה תעלה, חבל לכם, יהיה לכם כיף. זה ההבדל בינינו עכשיו לבין מה שכתוב. פה הם רוצים לחלות אותנו לגמרי, לא שבו בארץ ושכרו בה. כן, אתה מתכוון שעכשיו יותר גרוע. כן? ויאמר שכם, אני לא בטוח שהם גם כן לא תכננו לחסל. אבל בואו נמשיך. ויאמר שכם אל אביה ואל אחיה, אמצא חן בעיניכם, ואשר תאמרו אליי אתן. עכשיו האבא, שימו לב, גם היום בנסיכויות הערביות, שימו לב, הנסיך יותר חזק מהאבא שלו. בכל ארצות ערב, כשיש שייך, שיש מושל, הנסיך הבן שלו הוא השליט, יורש העצר, והוא שולט על אבא שלו. מה שאתם רוצים, מוהר, תנו מוהר, כמה כסף שאתם רוצים אני אתן לכם. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה. טוב, כאן נכנס המוח היהודי, והם באים אליהם במרמה. מה מרמה? וידברו אשר תימי דינה אחותם. עכשיו הם מדברים כדי כעס שהם תימו את דינה אחותם. ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות את הדבר הזה, לתת אחותנו לאיש אשר עורלה כחרפה לנו. אתם יודעים, לפי הדת היהודית, יהודייה לא יכולה להתחתן עם מישהו עם עורלה. מה הוא צריך לעשות? ברית מילה. אך בזאת נאות לכם. אנחנו נסכים, אבל בתנאי, מה? אם תהיו כמונו, לימון לכם כל זכר. אם כל זכר מכם יעשה ברית מילה. ואז, פסוק ט"ז, ונתנו את בנותינו לכם, ואת בנותיכם ניקח לנו, וישבנו איתכם, והיינו לעם אחד. עד כדי ככה האחים באים ואומרים, והיינו לעם אחד. ואם לא תשמעו אלינו לימול, ולקחנו את ביתנו והלכנו. אבל אם אתם לא תסכימו, אנחנו לוקחים, לוקחים מדינה, ואנחנו הולכים. ויתבו את דבריהם בעיני חמור ובעיני שכם בן חמור. אמרו, וואלה, חשבו שיהיה איזה התנגדות, הגזמתם, נסחבתם, בסדר, מסכימים. ועד כדי כך הוא כל כך אהב את דינה, כל כך רצה את דינה, פסוק י"ט, ולא אחר הנער לעשות הדבר כחפץ בבת יעקב, והוא נכבד מכל בית אביו. זה מה שאמרתי לכם מקודם. שכם הוא לא היה סתם נסיך, הוא היה הנסיך, הוא יורש העצר. ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם, וידברו אל אנשי עירם לאמור, האנשים האלה שלמים הם איתנו, וישבו בארץ, ויסחרו אותה בארץ, הנה רחבת ידיים לפניהם, את בנותם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם. איזה דיבור יפה, הוא דיקטטור, דיקטטור לא מדבר כל כך יפה, אבל הפעם, בגלל שהוא כל כך רוצה שזה יהיה, הוא מדבר איתם. אני רוצה שתשימו לב, עוד דבר, תכף נדבר, אם אין לנו זמן, על גלגולים. המילה רחבת זה ראשי תיבות של איזה אחד מעשרת הרוגי מלכות. כן? מי? נכון, רבי חנינא בן תרדיון. אתה יודע את הגלגולים שמה? אז רבי חנינא בן תרדיון, אנחנו נגיע לזה בעזרת השם. אני ממשיך בעמוד הבא, שזה עמוד אחד אצלכם. אך בזאת יעתו לנו אנשים, לחיות בימו לכם נעשה ברית מילה. מקנה וקננה וכל בהמתם, הכל יהיה בסדר. בואו נראה את התגובה של העם בשורה 4. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו, כל יוצא שער עירו, וימולו כל זכר, כל יוצא שער עירו. רבותיי, לא היה אחד שאמר לא, בשום אופן לא. כולם הסכימו. משהו מדהים. תכף תראו שבתוכנית של שמעון ולוי, שכמה התנגדו, וההפתעה הייתה שאף אחד לא התנגד בכלל. ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, אנחנו יודעים שיום השלישי, זהו, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי אחי דינה, איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, ויהרגו כל זכר. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את מה שקרה בשמחת תורה, שמעון ולוי כמובן מייצגים את צה"ל, האם אנחנו צריכים להרוג רק את המחבלים, או גם את התושבים? זו השאלה. האם כל יושבי העיר, או רק את המחבלים? תכף תראה את ההלכה, הרמב"ם אומר בפירוש. גוי יכול למול יהודי? מה? גוי
זה בדיוק אנחנו נדבר, האם הם בכלל, בוא נאמר שאין ברית, אבל גם אם יש ברית, זה אומר שהוא יהודי, מתי, תכף תראה בדיוק על זה אנחנו נדבר. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. אני רק רוצה שתדעו שדינה לא רצתה לצאת. אמרה, מה יהיה איתי, מי ייקח אותי? ואז שמעון הבטיח לה שהוא מתחתן איתה. שמעון התחתן עם דינה, תיקחו את זה בחשבון. בני יעקב באו על החלבים ובוזו את העיר. עכשיו הם לקחו גם ביזה. הם לא רק לקחו ביזה, את צונם, את בקרם, חמוריהם, ואת אשר בשדה לקחו. ואת כל חילם, ואת כל טפם, ואת נשם שבו ויבוזו, ואת כל אשר בבית. עכשיו בואו נראה את התגובה של האבא. מה התגובה של האבא? בשורה 12, ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר ונאספו עליי והיכוני ונשמעתי אני וביתי. הוא מסכים איתם או לא מסכים איתם? איפה אתה רואה שהוא באמת לא הסכים איתם? אחרתם אותי, מה? אחרתם רגע, מדברים שניים ביחד. מה? אמרתי, הכנסתם אותי לסכנה. איזה סכנה? סכנת נפשות לכל המשפחה. שמעתי, אני לא... אבל תגיד איזה מילים. ואני מה? מתי מספר. מה אתם עשיתם? מבחינה, אז מה הוא דואג ביטחונית? הוא לא אומר אם אתם לא צודקים. הוא לא אומר להם, תגידו פרשת ויחי בברכות של יעקב לעשיו, איך הוא ברך את שמעון ולוי? ההוא אף פעם כי אז. אבל מה אומר להם? שמעון ולוי האחים כלי חמאס מכול, בסודם אל תבוא נפשי, בקלם אל תחת כבודי. הוא מפריש את עצמו משמעון ולוי, זאת אומרת הכעס של יעקב ממשיך עד שהוא על ערש דווי, ממש תראו שהוא כועס. אי הסכמה למה שהם עשו. הוא לא אמר הנה אני מסכים, הוא רק אומר להם מבחינה, אנחנו רואים פה שיש פה בעיה ביטחונית ודמוגרפית, כן? עכשיו יתאספו כל הגויים, כן? הכנעני, הפריזי, כולם יתאספו, וילחמו ואני בית המספר, זה ביטחוני, דמוגרפית, המספר שלנו, לעומת המספר שלהם, כלום, אנחנו כלום, בית המספר. אז מה עשיתם לי? עכשיו, מי מסיים את הדו-שיח הזה? אגב, אין שום מקום בתורה שיעקב מדבר לשמעון ולוי, חוץ מפה ובברכות, בפרשת ויחי. זאת אומרת, עכשיו תראו, ויאמרו, אך זונה יעשה את אחותנו? סוף סיפור. אז מי מסיים את הדיון? האחים. זאת אומרת, יעקב כאן לא אומר שהוא מתנגד. ההפך, תראו תכף שהוא מתפעל מהאחים שלוקחים אחריות, כי אחרי זה הוא לא עונה להם. אז תכף תראו, אבל הרמב"ן והרמב"ם והמהר"ל מפראג, כל אחד, גם אז רפאל הירש, כל הפרשנים באים ואומרים, למה יעקב כעס, ובכלל האם הם עשו נכון כדת וכדין, האם מותר לנו, כן, כל הדבר. ותראו בשורה 15, הרמב"ם שואל, אומר, אני נתתי ציטוט מהרמב"ם בשורה 15, ואיך עשו בני יעקב הצדיקים המעשה הזה לשפוך דם נקי? הרי הם צדיקים. אתם יודעים כמה אנשים הם הרגו אגב? מי שיודע את המספר? במדרש יש. 24,000. מוזכר לך המספר הזה 24,000? איפה? איפה? איזה מגפה? זה לא שמע לא 24,000, שמע 14,700. אצל מה? אצל רבי עקיבא 20, איפה יש עוד 24,000? גם כן שמעון ולוי. אתם יודעים איפה? זמרי בן סלו. נשיא למה הוא? לשמעון. מי הורג אותו? פנחס. מאיפה שבט פנחס? לוי. פה לוי נגד שמעון. וכשהוא הורג אותו 24,000 מתו. יש לנו 24,000. 3 פעמים. 24,000. החידה וגם חסד לאברהם, הסבא של החידה, אומר ש24,000 כל אלה זה אותם, זה גלגולים. כל ה24,000 זה אותם 24,000. אמרתי אם בסוף יש לנו זמן לדבר קצת על גלגולים. אבל איך הם עשו? תראו את רמב"ן בשורה 18. יש כאן שאלה, שהדבר נראה כי ברצון אביה ובעצתו אנו. כי לפניו היו והוא יודע מענם כי במרמה ידברו. ואם כן למה כעס? אנחנו לא רואים שיעקב אמר להם אתם לא צודקים. הוא ידע על התוכנית שלהם.
אז למה אתה כועס? עד כדי כך שאתה אומר ארור אפם כעז, כן? ערער אותם. ועוד שלא ייתכן, עכשיו תגידו לי, באמת אם יעשו ברית מילה, האם יעקב רוצה שהבת שלו תהיה אשתו של שכם בן חמור? זה לא מתקבל על הדעת. רבותיי, יעקב הוא חלק מהמרכבה. הבת שלו תהיה נשואה, אז ודאי שהוא לא רוצה. אז זה עוד סיבה שהוא לא צריך לכעוס. למה הוא כועס עליהם עד כדי כך שהוא, הייתי אומר, אפילו מקלל אותם בסוף לפני שהוא מת? מה? לא קיבלו רשות ממנו. מה? לא, אומרים שהם היו ביחד. תכף תראה מה הוא חשב ומה הם עשו. תכף תראה. אז אני אומר, התשובה בשורה 22. אתה שומע? תסתכל. כי המרמה הייתה באומרם לימול להם כל זכר. כי חשבו, מה הם חשבו? היה תוכנית א', תוכנית ב'. אז אומר, הם חשבו שלא יעשו כן בני העיר. ואם אולי תוכנית ב' ישמעו לנשיאם, ויהיו כולם נמולים, יבואו ביום השלישי בהיותם כואבים, ויקחו את ביתם מבית שכם. וזאת עצת כל האחים וברשות אביהם. ושמעון ולוי רצו להינקם מהם והרגו כל אנשי. אז מה יעקב חשב? מה הוא חשב? מה זה המרמה? מה הוא חשב? את מי הם יהרגו? את שכם ואת חמור. בזה לא היה לו בעיה. אבל הוא לא הבין למה אתם הורגים. אולי כמה אנשים הם חפים מפשע. איך אתם יכולים לעשות כדבר הזה? זה מה שהוא אומר. תסתכלו שורה 26. וייתכן שהיה כעס ליעקב שערער אפם על שהרגו אנשי העיר אשר לא חטאו לו. מסתם היו כמה אנשים שלא חטאו. כן? מה אני עכשיו ממשיל את זה לעזה? האם ייתכן שיש כמה תושבים בעזה שהם לא חוטאים? לא, אין מצב כזה. איך אתה יודע? אתה מכיר כל איש ואיש? אני אגיד לך איך? אלה שעבדו אצלם, ובאו הראו איפה החדרים שלהם, איפה הכסף. בסדר, זה אחד, שניים, לא כל העיר. שניים. מעל 150,000. 150, בסדר. אתה יודע כמה תושבים יש בעזה? כן, והנה עכשיו אתמול גילו שעברו שם חמאס, והנה עזתים אומרים... קודם כל אני אעזור לך. אני אעזור לך בשאלה, אבל עדיין אני לא בטוח ש100%. למה אני אעזור לך? אתה שמעת? ששון, תשמע. הרוסי הזה שפוטין שחרר אותו, מי תפס אותו? האזרחים. תגיד, עכשיו מי נכנס לעוטף עזה? רק החבלים? גם תושבים נכנסו. אז אני רק מחזק את השאלה שלך. אבל בוא נהיה ריאליים, אוקיי? מתמטיקה זה מדע מדויק. האם זה אומר ש2.5 מיליון תושבי עזה השתתפו? אין אחד צדיק בסדום. אחד. אני אגיד לך, הם לומדים כבר בבית ספר. ששון, סליחה. אתה מביא עכשיו רציונל למה? למה הם מגיעים? אני לא שאלתי איך תת אנוש, איך הם מגיעים למדרגות. זה ברור בגלל החינוך. אני לא שאלתי את זה. שאלתי מתמטית. האם... החינוך הוא כזה, אז כולם ככה. כולם ככה. 100%. 2.5 מיליון. והיא עושה שמחה והיא אומרת, הלוואי והיה ככה. אז אתה יודע מה? אני רוצה להגיד לך עכשיו, יש עוד דברים. בוא נראה את התמונה הגלובלית האמיתית. אתה יודע שכמה אנשים עכשיו מקללים את חמאס שם בעזה? נכון. הבאתם אותנו לצרות וזה, הם לא מסכימים איתם בכלל. תן, לא מסכים. תעשו להם את הבית. לא בגלל הבתים. אז תשמע, ששון, אפילו תהיה עם פרופסור מספר 1 במתמטיקה בעולם, לא תוכיח לי ש2.5 מיליון. אני לא בא לסנגר. אני רק בא להגיד לך למה יעקב כועס. אומר, לא יכול להיות שמתוך 24,000, האם שפכתם דם נקי? כן. הייתי פה עם יעקב, הייתי מסביר לו, שכמו שפה כל העזתים הם שונאי יהודים, גם אלה העזתים, כולם רוצים להרוג אותנו. אין אחד שלא. שמע, אני מסכים איתך בדבר אחד. תכף תראה, אם זה עמלק, אנשים, נשים וטף. נכון, אבל אתה לא שם לב מה אני רוצה לדייק. תהיה דייקן, תהיה פלפלן, תהיה יקה. צא מהבלדיות שלך, תהיה יקה ל2 דקות. האם זה ערובה שכל ערבי או כל אדם שהיה בשכם, האם הוא הסכים עם שכם וחמור? האם הסכימו? זו השאלה. אז אני שואל שאלה, לא עונה תשובה.
אני רק אומר לך מה הרמב"ן, סליחה רגע, מה הרמב"ן כואב לו, הוא מסביר למה יעקב כעס. שהרגו אנשי העיר אשר לא חטאו לו. יש אנשים בעיר שלא הסכימו עם חמור, זה מה שהוא אומר. מה אמרת, סליחה? אני אומר, אפשר להבין את רבי ששון. רבי ששון יוצא גוש קטיף, הוא מבין אותם טוב מאוד, הוא יודע מי הם. אני לא מגוש קטיף, ואני יודע טוב מאוד מי הם. הם בני עוולה, אף אחד לא, אין פה מחלוקת בזה. אני שואל שאלה מתמטית כדי להתפלפל, כדי להגיע עכשיו ללמוד תורה. זה מה שאני אומר, אני לא שואל פילוסופית, אידיאולוגית. מצידי שישימו להם שם משהו וירגו כל אחד ואחד. אבל בואו נלמד תורה עכשיו. והראוי להם, תשמעו שורה 27, סתכל ששון. סתכל שורה 27. והראוי להם מה שירגו מה? וזהו מה שאמר הכתוב. הוא אמר בסדר, תהרוג את שכם את החמור, מה אתה הורג את כולם? זה מה שיעקב הסכים. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה, וידברו אשר תימי דינה אחותם, כי כולם הסכימו, כן? ונעשו נבלה. אז יש פה איזה מחלוקת, הרמב"ן מנסה להסביר למה יעקב כועס, אבל יש מצד אחד, אחזונה יעשה את אחותנו, הוא מסכים 100%. אין לו שום בעיה עם המשפט הזה. זה נאצל אפילו, זה אחריות. כן? בואו נמשיך את הרמב"ן בעמוד 2 למעלה. אבל זה נראה כאילו יעקב אומר, כאילו, אל תהיו צודקים, תהיו חכמים. כמו שהוא אומר, ניתן מספר. אז אתה יודע, תראה, אתה עכשיו אמרת את המילה חכמים. תכף תראה שמה, הוא אמר להם, אפילו חוכמה לא הראיתם. חוכמה. כן, בדיוק את זה אומר. אבל כאילו העובדה היא, רואים שרק בזכות שכתוב שהיה את שמירה מאת השם. נכון? כתוב והיה חיטת אלוהים עליהם. כן. אמרו השם היה איתם, נכון. כן, אז הוא ממשיך הרמב"ן ושואל בשורה 2, ואיך עשו בני יעקב הצדיקים המעשה הזה לשפוך דם נקי? עכשיו הוא מביא את הרמב"ם, עכשיו תראו את הרמב"ם. הרמב"ם אומר בשורה 3, יש לכם בהלכות מלכים, ואמר עכשיו יש לנו בני נוח. כמה מצוות יש לבני נוח? 7. 7. אתם יודעים שיש גם 6 מצוות? היו 6 מצוות מאדם הראשון. בנוסף? לא, הראשונות. בנוח הוסיף את השביעית. לכן אומרים 7 מצוות בני נוח. תכף אנחנו נגיע למצווה השביעית. אז הוא אומר, אחד ממצוות של 7 בני נוח, מה זה? להביא בתי משפט. לשים שופטים. כן? ואמר שבני נוח מצווים על הדינים. והוא להושיב דיינים בכל פלח ופלח, כל עיר ועיר צריך להיות, לדון ב6 מצוות שלהם, זה 6 הראשונות. ובן נוח שעבר על אחת מהם, הוא נהרג בסייף, זאת אומרת דינו חרב, מות יומת, אחד מ6 המצוות הראשונות. ראה אחד שעבר על אחת מהן ולא דנו להורגו. עכשיו אם אני ראיתי מישהו ששדד בנק ושתקתי, האם אני חלק מהפשע או לא? מה אני צריך לעשות? להודיע למשטרה, למחות. אז אם אתה עכשיו, הרועי יהרג בסייף מפני זה נתחייבו, עכשיו בעלי שכם, ידעו מה שעשה שכם לדינה. מה הם היו צריכים לעשות לפי הדין? למחות לפחות, להביא אותם למשפט. אבל הוא מלך, בעיה מלך. עכשיו תראה, כן, גם מלך, מה? אבל תראה, הם פחדו ממנו. אבל הם צריכים, עכשיו לפי הרמב"ם, הם היו צריכים למחות. לפי הדין הם צריכים למחות, כן? עכשיו, בגלל שהם לא מחו מה דינם, למות בסייף. מה זה, ואיך הרגו אותם שמעון ולוי? הרגו אותם בחרב, לפי הדין. הרמב"ם אומר שהם עשו לפי הדין. הם לא חרגו מההלכה אפילו פסיק. הם צודקים 100%, לפחות מבחינה הלכתית. הוא לא מדבר עכשיו מוסרית. הלכתית הם הלכו לפי ההלכה. הרמב"ם מצדיק אותם באופן מוחלט. אז שוב אנחנו שואלים, אם הרמב"ם מצדיק אותם, למה יעקב כל כך כעס? עד כדי כך, מה שתסתכל, מה שאמרת עכשיו, מה שמך? הרב רוני. הרב רוני עובד מנהל... הרב יוני, אני מכיר את השם הזה. מנהל הבנק של גוש קטיף. אז למה אומר אתה יודע מה זה גוש קטיף? גם הוא יודע. אז הוא אומר, עכשיו תשמעו, בשורה 10, סתכל הרב יוני, הסתכל, והלא הם זכו ועשו מצווה ובטחו באלוהים והצילם.
אז אם השם נותן סייעתא דשמיא, סימן שמה? שהם צודקים. אז השאלה על מי עכשיו נשארת? על יעקב. למה אתה עד כדי כך כועס שאמרת ארור אפם? אז אני ממשיך את הרמב"ן, הוא אומר, עם כל הכבוד שלהם, שבני שכם היו רשעים, היה להם גילוי עריות, היו שודדים, היה להם חמאס, הכל. אני רק כדי לקצר את הזמן בשורה 15, באדום צהוב, מילה אחרונה, אלא שאין הדבר מסור ליעקב ובניו לעשות בהם הדין. מי נתן לכם את הסמכות? יגאל עמיר לקח את הדין עליו ורצח את ראש ממשלת ישראל. הוא צודק או לא צודק? האם אדם יכול לקחת את החוק לידיים? כמו בדף היומי היום. יכול לקחת לידיים עצמו או לא. האם אדם יכול לקחת חוק לידיים? כשאומרים מותר לפי ההלכה, זה שופט, דיין. דיין מוציא הלכה, לא אזרח מן השורה. אם כל אזרח יוציא לדין מוות את כל מי שהוא לא אוהב או לא מסכים, אז חצי מהעם מזמן היה הולך. אז הוא אומר באמת... האם זה בסדר? האם זה בסדר שמה? פנחס הרג את זמרי. אז שמה הקדוש ברוך הוא, שמה מי פסק לו את ההלכה? משה. משה, הוא בא למשה, אומר, משה רבנו, אתה לימדת אותנו ארמי, בבועל ארמית קנאים פוגעים בו. מה אמר לו משה? קריינה דאיגרתא איהו לי ופרוונקה. מי שנזכר בהלכה הוא שמוציא אותה לפועל, הוא פסק לו הלכה. מיד ויקח רומח. מה אתה חושב שפנחס לא ידע את זה? אבל הוא חיכה לפסק הלכה. הוא לא יכול לעשות על דעת עצמו. ויותר ממשה, מי נתן לו פרס? הקדוש ברוך הוא. נתן לו, הוא לא היה כהן בכלל. הוא נתן לו ברית כהונת עולם. שלפנחס כמה שהוא היה קנאי, הוא היה קנאי לשם, 100%. בלי פוליטיקה. הכל היה קנאתו לשם. והוא הציל 24,000. עכשיו, זה משהו נשאר. מי נתן להם את הסמכות? אבל שורה 17. עכשיו, שאלתי בהתחלה, אתה זוכר ששון? האם מותר להשתמש במילה נקמה? האם מה שעכשיו אנחנו עושים, מלחמת חרור, האם זה נקמה או מלחמת קיום שלנו? קיום, אין נקמה. תגיד לי, מה המוטיבציה עכשיו של החיילים? הרי מוטיבציה כזאת אומרים ממלחמת השחרור לא ראו. כל חייל לא רוצה לחזור הביתה עד שלא נפרק אותם. איך זה? אתה מבין? זה משהו מעל הטבע. יש פה גם נקמה וגם קיום ביחד. זה לא, אתה אומר זה לא סותר. זה לא סותר. כמו נקמת בני זאת, כן, בדיוק. אתה הולך צעד קדימה. קודם כל, המילה נקמה זה לא מילה גסה. כיפיופים שלנו, אל תשתמש במילה נקמה. אל תשתמש, מה זה לא נקמה? אחרי שהם רואים תמונת, יש 43 דקות סרט זוועתי, שאומרים לא כדאי לראות אותו, אסור לראות אותו אפילו, שאנשים לא יוכלו להכיל את הסרט. לא יוכלו להכיל. זה יכול להכניס כל אדם, כל אזרח, לטראומה. טראומה, אז אומר, אז היה דבר וזהו, אז מה יש? אז נקמה. הנה, תסתכלו, שורה 17. אבל עניין שכם כבני יעקב עבור שהיו אנשי שכם רשעים, ודמם חשוב להם כמים, רצו להינקם בהם בחרב נוקמת. הם לא רק רצו פה לתת אידיאולוגיה, הם רצו לנקום בהם. הם ממש נקמה. לעשות נקמה בגויים. מה? לעשות נקמה בגויים כתוב. כן, אבל מתי? לא בכל דבר אתה יכול לעשות נקמה. שיש סיבה. תכף תראה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה כבר צריך למות, אבל אתה יודע מה תעשה לפני המוות? צרור את המדיינים. ותנקום את נקמת בני ישראל ואחר תאסף אל עמך. אתה לא יכול למות לפני שאתה נוקם את נקמת המדיינים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא משתמש במילה הזאת. מה זה? מה אתם עושים? זה מילה גסה? בסדר, שידעו, שהגויים ידעו, כשאתה עושה משהו, אנחנו עין תחת עין, נקמה. זהו. אתם זוכרים, מי שבגילי אולי זוכר, אתם זוכרים שהיה פדיון? אתה זוכר את הפדיון? אתה צעיר, ששון, אתה זוכר את הפדיון? שהיו באים ממצרים. היו באים לכפר מימון, היו באים לעוטף עזה, גונבים, בהמות, זהו, צינורות, הורגים, רוצחים, הכל. אבל אתה יודע, אז היה קודם כל שני דברים שמנענו אותם. קודם כל מבצע הקדש,
אתם זוכרים מבצע קדש? כן, מלחמת מבצע קדש, שב-56 בדיוק, וגם היה יחידת 101. יחידת 101 הוקמה, אתם יודעים על ידי מי? אריק שרון. ומי היה הבוס שלו? משה דיין. לא, מאיר הר-ציון היה החייל הראשון. היה החייל הראשון. אבל הם כל יום שהם עשו משהו, יחידת 101 הגיעה לדמשק. הגיעה לקהיר, לאן איפה שלא היו, בבוקר הם חוזרים בטרמפים. אף אחד לא יודע, הם שומעים בחדשות, היה פעולה, והחיילים של יחידת 101 שומעים את החדשות. זה היה מצחיק. הייתה יחידה משהו לא נורמלית. אגב, אריאל שרון שהקים... מה הקומנדו שלנו היום? מה הקומנדו היום או 2-9? אבל 101, אני אגיד לך למה היתרון של 101, אתה יודע, שמשה דיין אז היה, אתה יודע, מה זה עם העין הזאת, הוא היה כמו החיילים שהיו רואים אותו נעמדים דום לא נושמים, והוא היה גם חובב ציפורים, אז שבא למסדר לאיזה גדוד, בסיני, הוא ראה ציפור, לקח נשק מאיזה חייל, משה דיין, ובא להפיל את הציפור, פתאום חייל אחד רץ, קפץ על משה דיין, קפץ עליו, הוא אומר, אין לנו הרבה ציפורים כאלה. כולם היו בטוחים שהחייל הזה הולך לבית סוהר ישר. קפץ על משה דיין. אתה אומר לו, אין לנו הרבה ציפורים. הוא אומר, תן לי את המספר האישי שלך. לקח לו את המספר האישי, כולם אמרו, בטח יביא אותו למשפט. שאריאל שרון אמר לו, תן לי רשות, ותן לי תקים כל חייל שאני רוצה, ואני נוקם, ואני עושה סדר. אמר לו, אני מסכים, נתן לו את הרשות, ויש לי חייל אחד בשבילך. הוציא את המספר האישי, אמר לו, קח את המספר האישי הזה, והוא החייל הכי טוב שלך. אתה יודע מי זה היה החייל? מאיר הר-ציון. מאיר הר-ציון, הוא אומר, אתה תיקח, הוא ידע כבר משה דיין, האומץ שהיה לו לקפוץ על משה דיין, אז הוא אומר, זה חייב להיות חיה טורפת, החייל הזה. ואגב, הוא היה היחיד שקיבל קצונה בלי קורס קצינים. כן? זה... מה? כן, אחותו, שושנה, היה סיפורית. אבל אתה יודע, ברוך השם, יש לנו הרבה מאיר הר-ציון היום. אם אתה תשמע סיפורי גבורה, דברים שהיא לא תמצא אותם באף ספר, באף אגדה. משהו, חכה עוד תיגמר בעזרת השם, המלחמה, יוציאו ספרים. אני מנסה עכשיו ללקוט, אתה יודע, כל יום הערוצים עכשיו מתחרים, להביא מעשה גבורה. דברים שלא נתפסים בשכל. יש לי אפליקציה רק שניסים גולו. כן? זהו, תשלח לי, אני אוסף את זה. אני עושה את זהו. למה שאני נוסע לחול, אני רוצה לעשות הרצאות רק על מעשה הניסים, שזהו. עכשיו, מה שאמרת ברית מילה, מי אמר ברית מילה עם יהודים? עכשיו תראה בשורה 19. שורה 19. יש לך שורה, מילה שלישית. ואין הברית אשר נימולו נחשב בעיניהם למומה. הם לא יהודים. למה? כי היה להחניף לאדוניהם. כשאתה עושה ברית, מה אתה עושה? לשם שמיים. קבלת עולמות שמיים. למה הם עשו ברית? להחניף לזהו, הם בכלל לא יהודים. שלא תגיד למה הם ארצו יהודים. הרמב"ן ממשיך, והוא ממשיך מה הסיבות שהביאו אותי יעקב. הרמב"ן מאוד מוטרד, הוא נותן הרבה באורכה למה יעקב כעס. על מה, לא יותר למה הוא כעס, על מה הוא כעס, ועל מה הוא העריך אותם. יש הרבה דברים שהוא העריך והעריץ אותם, ויש דברים שהוא כעס. ויעקב שורה 22, אומר, ואמר להם, כי הביאו בסכנה, מה שאמרנו מקודם, ביטחון, שנאמר, אחרתם אותי להבישני, ושם ערר אפם, כי עשו חמאס לאנשי העיר. מה הם לקחו מהעיר? את הביזה. מה זה? ממתי היהודים לוקחים ביזה? שאמרו להם במעמדו, וישבנו איתכם והיינו לעם אחד, ואתם עוד אמרתם להם, נהיה עם אחד. ואתה בסוף עושה את הביזה. והם היו בוחרים בהם ובעטו בדיבורם, הם לא עמדו במילה שלהם. ואולי, עכשיו יש עוד חשש, האם תגידו לי, ייתכן שאדם מתוך שלא לשמה בא לשמה? יכול להיות. אז הוא אומר, אולי מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אולי אחרי יראו שעם ישראל הוא עם באמת טוב ומוסרי, והם באמת יתגיירו כהלכה. הנה תראו מה אומר, ואולי ישובו אל השם. מאיפה אתם שמעון ולוי יודעים שהם לא ישובו אל השם? והרגו אותם חינם, בלי סיבה. כי לא הראו להם כלל, הם לא עשו שום רע. לכן הוא אמר, כלי חמאס מחירותיהם. אז אתם רואים כמה נקודות הרמב"ן מביא,
למה יעקב כעס? אם זה ביטחון, אולי יחזרו בתשובה, כל הדברים הללו, למה לקחתם את הביזה, כל זה לא מתאים לנו. אנחנו לא צריכים לעשות את זה. עכשיו, כאן אני רוצה להיכנס לחנוכה. אתם זוכרים, מי שהיה בחנוכה, מי הגיבור של חנוכה? מתי התחיל המרד? מה היה עם מתתיהו? עם העבודה, זה אחד הסיפורים. עכשיו, מתתיהו אמר מי להשם אליי, נכון? שהוא אותו יהודי שהקריב חזיר, הוא אמר מי להשם אליי, אבל יש סיפור יותר מדויק. הרי הם במשך 3 שנים, היוונים האלה היו מוציאים כלה מחופתה, באים עליה, ואחרי זה מחזירים אותה לבעל. כל כלה יהודייה, 3 שנים ו8 חודשים, עד שהגיעה התורה של בת מתתיהו. ואז אמרו לו, יהודה, אם אתה כבר לוקח את בת מתתיהו, בת כהן גדול, תביא את הקיסר, תביא את היה שמו אחד בגריס, הרשע, תביא אותה למישהו חשוב, לא לאיזה סתם חייל, כן? עכשיו היא באה, והביאו לה, הביאו את הבת של כהן גדול, איך שהיא באה. ואז היו מוציאים אותה באפיריון. אתם יודעים מה זה הפריון? עם זהו, ומובילים אותה, היא קמה וקרעה את בגדיה. ונשארה חשופה. האחים בכו והורידו את פניהם מבת כהן. מה הדין? שריפה, כמו עם תמר, הוציאה ותשרף. והיא מסתכלת אליהם, אומרת להם, אחי, על מה אתם כועסים עליי? אתם 3 שנים ו8 חודשים נותנים להם לקחת יהודיות ולאנוס אותם, ואתם שותקים? אתם יודעים מה קרה אצל בני יעקב? אנסו את דינה. אתם יודעים כמה אנשים נלחמו? 2 אחים. מי הם 2 אחים? ואתם כמה אחים? 5 אחים אתם. הרי כל אחד היה כמו גדוד. הם 2 אחים, הרגו 24,000. אתם 5 אחים נותנים ליהודיות. עכשיו שאתם רואים אתם רואים אותי קורעת הבגדים, אתם רוצים להרוג אותי? בושו לכם. אותה שנייה התחיל המרד. האסימון נפל להם. בזכות אותה אחת. שנדמה לי השם שלה היה מרים החשמונאית. ניערה אותם, טלטלה אותם. טלטלה, איך? יש אומרים, יהודית הייתה עם החלב, שנתנה לו לבגריס, לאכול והיא הוציאה אותו ראש. אבל יש סיפור אחר, שבא בפריון. זה יהודית. אגב, יש שם כמה שמות, אבל יש יהודית. אני לא יודע אם זה מרים, אני לא בטוח בשם, אם זה אותה יהודית. איך שלא יהיה, מדובר פה על אישה שהרימה את המרד, ופה דינה, יש לנו פה דינה. דינה לא הרימה מרד, אבל האחים לא שותקו. אז אומרים, אתם שותקים 3 שנים, תתביישו לכם. אז עכשיו, מה הקשר למתתיהו? מה אתם חושבים שהתורה לא מספרת לנו? מה קרה אחרי המקרה? אתם יודעים מה התורה לא מספרת לנו? התאספו ונלחמו. 3 מלחמות גדולות היה אחרי זה. שמעתם על זה? תסתכלו. זה לא אני, תשתכחו, בשורה 26. יש ספר מלחמות בני יעקב. הוא ספר הישר. בא להם פחד אביהם כי נאספו שכני שכם. כל השכנים של שכם. ועשו עמהם 3 מלחמות גדולות. ולולא אביהם, עכשיו מי תפס את הפיקוד? יעקב בעצמו. ולולא אביהם שחגר גם הוא כלי מלחמתו, ונלחם בם. היו בסכנה. כאשר יספר בספר ההוא ורבותינו הזכירו מזה, מה שהוא אמר, אשר לקחתי מיד האמורי, מה המשך? בחרבי ובקשתי. הוא יצא, 3 מלחמות הוא נלחם. זה מזכיר את מתתיהו. זה בדיוק כמו מתתיהו, מנהיגות. הוא קם ואומר מי להשם אליי. וגם יעקב קם ואמר מי להשם אליי. זאת אומרת, יעקב היה לוחם, כמו הסבא שלו, נגד 4 המלכים. גם הם היו אנשי מלחמה. אמרו נתכסו כל סביבותיהם להזדווג להם. חגר יעקב, אני בשורה 30, כלי מלחמה כנגדן, כמו שכתב רש"י שם. אבל הכתוב יקצר בזה, כי היה נס נסתר. כי אנשים גיבורים היו וכאלו זרועם מושיע למה. כאשר קיצר הכתוב בעניין אברהם באור כסדים. הרבה פעמים התורה מקצרת. התורה לא נותנת לנו סיפורים בפרוטרוט, כי התורה היא לא ספר סיפורים. לכן יש לנו תורת הסוד, יש לנו פרשנות, יש תורה שבעל פה, כדי להשלים. ולא הזכיר מלחמת, כן, איזה מלחמה שעשו עם אחורי כלל. אבל כאן התחיתת עליהם עכשיו, מה קרה אחרי שיעקב השמיד 3 האומות? מה הגויים חשבו עלינו?
אתה זוכר איזה מילה חזקה יש שם? תהפוך את הדף, תראה איזה מילה. זה בדיוק המטרה. שורה אחת, ולא נאספו לרדוף כולם אחת לרדוף אחרי בני יעקב, כי היו נופלים עליהם כחול אשר על שפת הים לרוב, וזה טעמה חיטת אלוקים. אתם זוכרים מי הכין את הקרקע לבן שלו, ונתן פחד לגויים לא להתקרב אלינו? מי? מי בנה את בית המקדש? בזכות מי? דוד הכין לו את כל הרקע, השמיד את כל האויבים, מי בכלל העז להתקרב? תשמעו חבר'ה, כאלה אומרים שלום, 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 אל תהיה יפיוף, הם לא רוצים שלום, אבל אם יהיה פעם שלום, או פעם נצליח, אם נצליח, זו האמונה שלי, אתם יכולים להתנגד לי. אני אומר, ככל שנראה להם יותר כוח, נשחרר את השבויים יותר מהר. כל העמדה שלנו עכשיו, בכלל שהם באים מסע ומתן איתנו, זה בזכות מה שצה"ל עשה. ברור שהקדוש ברוך הוא מלמעלה מושך בחוטים, אבל אם הכוח חיל רגלי לא היינו נכנסים ברגלי, בתמרון, לא יודע בכלל מה היו מדברים איתנו. כי הם, מי שעכשיו מגלים בזהו, זה לא מנהרות רבותיי, זה עיר תחתית, מלאה ביטון, עיר תחתית, שאתה לא מוצא את הדלת ואת החלון, זה משהו מזהו. אבל מה אנחנו עכשיו, מה צה"ל רוצה להביא? למה, מה אנחנו עושים? מה המטרה שלנו? למי המסר של צה"ל עכשיו? למי המסר? כל העולם. או! אל תתעסקו אותנו. בדיוק. יפה מאוד אמרת, זה לא לחמאס רק. מה המסר של שמעון ולוי למי? לעולם. לכל העולם. יהודייה היא לא הפקר. אתה לא יכול לקחת אישה יהודייה ולאנוס אותה. זה המסר. אתם שמים לב לדמיון בין שמעון ולוי לצה"ל? אז הוא אומר, חיטת, עכשיו נכניס להם פחד. אותו יימח שמו וזכרו, סינואר, זה מה שהבאנו מעל 1,100 מחבלים, בשביל זה סינואר היה אחד מהם שהשתחרר, הוא עושה לנו את כל הצרות הללו. אבל למה הוא רוצה הפסקת אש? למה הוא רוצה? שאין לו זמן לנשום. זאת אומרת, אם צה"ל היה ממשיך בינינו, עזוב עכשיו את הרגש, בוא תשתמש בשכל, קצת, אוקיי? מה אם צה"ל עכשיו היה ממשיך לא מפסיק? איפה היינו היום? אנחנו עוד לא הגענו, לא לקחנו בחת הצפון, אנחנו באמצע הצפון. אבל אם הוא היה רואה שהוא נחנק, 60% לא לקחנו. נכון, עוד לא, אבל היינו מגיעים כבר עכשיו עם 10 ימים האלה. בסדר, אנחנו רגשיים, רוצים להחזיר את השבויים, זה מטרה עליונה. אין פה, אנחנו בין הפטיש והסדן, אבל במצב הזה, חיטת אלוהים. אין לו אלוהים. אתם יודעים מה שהוא עשה בבית סוהר? אתה שומע מססון, סינואר? הוא סיפר שהוא היה הורג. שטפני, מישהו חושד. איך הוא היה הורג אותם? איך הוא הורג אותם? לא, בבית סוהר. עם סכין גילוח. אתה מבין עם מי אתה מתעסק? אתה מבין? זה לא אדם, זה תת אדם. זה בכלל, אתה לא מתעסק. אבל אתה יודע למי הוא דואג? לעור שלו. תסביר לי דבר אחד, איך יכול להיות שהנייה ודף וסינואר וכל המנהיגות מולטי מיליונרים, ביליונרים, וכל הערבים בעזה עניים מרודים? איך זה יכול להיות? הכל הכסף הולך להם. הם לא אכפת להם בכלל, לא אכפת להם. אתם מבינים, החבר'ה לא יודעים מה אנחנו מתעסקים. לכן אמר ויבוא יעקב לוזה. אתם יודעים מה זה לוזה? רבותיי בגמרא. אבל למה קרא לזה לוז? אתה מה כתוב בגמרא? יש מקום בעולם שלא מתים. לא מתים בו. מה שם המקום? לוז. כן, כן, זה מה לוז. אגב, אתה יודע שאיך השם עושה תחיית המתים? מעצם הלוז. אז יש גם עצם לוז ויש מקום שנקרא לוז. מעניין תחיית המתים. למה? מאיפה המזון של עצם הלוז בא? סעודה רביעית, סעודת מלווה מלכה. סעודת ליווי מלכה נותנת לסעודה הרביעית, נותנת להם להביא את זה, שימו לב. עכשיו, למה כל כך... מה? מה הרמז לזה? חכה, עוד דקה. אל תגיד בקול, אם אתה יודע. אז הוא אומר, עכשיו הוא בא ואומר, האנשים מזלזלים בסעודה רביעית או לא מזלזלים? מזלזלים, הוא אומר, סולם מוצב ארצה, הסולם מוצב ארצה, אבל ראשו, אם אתה מכוון לסעודה רביעית, אתה יכול להרים את סעודה רביעית לשמיים. תבין מה שאני אומר? סולם מוצב ארצה וראשו. עכשיו מה שאתה אומר, אני חושב שלזה התכוונת. מה זה סולם בראשי תיבות?
סעודת ליווי מלכה. זאת אומרת, זה התכוונת? לא. באולם שם העיר בראשונה, נכון? כן. מה זה באולם? ונאמן אתה להחיות מתים. להחיות מתים, זה טוב. למדנו עוד דבר. אני חשבתי שאתה מתכוון למילה סולם. סעודת, לא, אומר סעודת ליווי מלכה. אז אנחנו באים רואים כן את העניין הזה של כמה חשוב. אגב, תדעו לכם, אתה לא חייב לעשות סעודת מצווה בסעודה רביעית. אם אתה לא רעב, אתה לא יכול לאכול אכיל גסה, פירות, מזונות עם כוס קפה, משהו קל, אבל זה חשוב, חשוב מאוד. אתם יודעים מתי יבוא המשיח? פרשת עקב, כתוב. מה הפסוק הראשון של פרשת עקב? מה רש"י אומר והיה עקב תשמעון? מצוות? המצוות האלה שאדם דש בעקביו, שאומר זה לא גדול, אז הוא דורך עליי ממעקב. עכשיו תגיד, ימות המשיח, איך אנחנו קוראים לו? עקבתא דמשיחא. המשיח יבוא דווקא במצוות שאדם דש בעקביו. לא לזלזל בשום מצווה. לכן השם לא אומר כמה נקודות יש על כל מצווה. יש יחידים כמו כבד את אביך ואת אמך, אבל בעיקרון השם לא אומר את השכר ולא אומר את הזהו. בתקופה הזאת בחורף אין בעיה לקיים מצווה סעודה רביעית. כן, אבל יש אנשים דלגים אותה. מה? סעודה שלישית עכשיו קשה, כי הזמן קצר. נכון? לכן אומר, עכשיו תדע מה אומר בן איש חי? תשמע אתה בן איש חי, משהו, שפתיים ישק. הוא אומר, כשאתה אוכל סעודה רביעית, קיימת סעודה שלישית. למה? אם אתה לא אוכל סעודה רביעית, הסעודה שלישית זה ארוחת ערב. אבל אם אתה אוכל ארוחת ערב, סעודה רביעית, סימן סעודה שלישית היא שלישית. הבנת? מתי אתה מגלה שעשית סעודה שלישית לשם המצווה? שאכלת סעודה רביעית. איזה יופי של בן איש חי, תראה איזה דברים מבריקים. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. תראו בשורה 19, אני מדלג, כן. אחרי זה שהוא אומר להם, ויאמר יעקב, כן, ואני מתי מספר, הוא אומר להם בפרשת ויחי, שורה 19, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי. אני כתבתי בסוגריים מה הכוונה בסודם. הרעיון שלכם, ששמרתם אותו בסוד, אל תשימו אותי איתם. אני לא ידעתי את הסוד הזה. בקלם, המעשה שעשיתם, אל תחדקב אותי. אני לא הייתי בכלל בעסק הזה. אני לא הבנתי אתכם נכון. כי באפם הרגו איש וברצונם, זה רצון שלהם. למה? ממה פחד? אתם יודעים מה פחד? תגיד לי, מה אומות עכשיו אומרים? מי המפקד הכללי? מי הרמטכ"ל? יעקב. עכשיו אם אומרים שזה יעקב, הרב הראשי לישראל, זה חילול השם או קידוש השם? זה חילול השם. תסתכל, אני אומר לך ברמב"ן בשורה 27, שלא יאמרו כי בעצתו נעשה הדבר ויהיה חילול השם. כן? שיעשה הנביא חמאס ושוד, וזה טעם בסודם אל תבוא נפשי. אל תגידו שאני הייתי בסוד. זה חילול השם, אני לא ידעתי את כל זה. בואו נהפוך את הדף. כן. מי שאתה הזכרת את המילה חוכמה, אמר לך, תראה את זה, רב שמשון רפאל הירש, משתמש בזה. הוא אומר, אני בעמוד 4 למעלה, ודי היה הדין עמהם. הוא אומר, קודם כל, הם צדקו בהלכה, אין פה ויכוח. אבל איך הם לא חסו על אנשים חסרי מגן? הוא חוזר על מה שהרמב"ן אומר. מה עם אנשים שחפים מפשע? זאת אומרת, מה הוא לא מסכים? מהנקודה ההלכתית של הרמב"ם. כן? המסורים בידיהם, ואין להם כוח. והם גם שדדו ולקחו ביזה, זה לא נכון. תראו בשורה 7, לפיכך גוער בהם יעקב אחרתם אותי. ודרך שלא נהגתם בדין, עכשיו שימו לב, כן לא נהגתם בחוכמה. אתה זוכר מה אמרתי להם? אמרתי לך בדיוק שיעקב אומרת, גם חוכמה אתם לא מראים פה. מה חוכמה? שעכשיו יבואו כל האויבים וישמידו אותי? איזה חוכמה יש פה? אין לכם שום חוכמה. אני מתי מספר, כמה אנחנו? אבל הם כיוון נעשה ונשמע. כן, אז זה מה שאומר שמשון רפאל הירש. כן, אנחנו נחזר אליו, אבל תראו את תרגום יונתן בן עוזיאל, שמתי את התרגום, אבל מה שהוא אומר... תרים את הדף, תרים את הדף. הדף הוא לא אולם. זה חיים, זה אני או חיים? זה חיים. אני לא יודע מי זה. לא, חיים, תגיד לחיים ש... אוקיי, הנה אומרים. עכשיו אומרים. כן. יש שם תרגום יונתן בן עוזיאל, שהוא, אתם יודעים, כשהוא לומד תורה,
וציפור היה מעליו, היה נשרף. זה נשאר מרוב שהוא היה דבוק בתורה, הוא לא התחתן אף פעם, לכן הסגולה גדולה, ללכת לעמוקה, להתפלל, והוא מתפלל בשביל כל הרווקים. anyway, מכל מצב, הוא אומר, חשוב מה יכתבו בספרי ההיסטוריה. אם שמעון ולוי לא היו נוקמים את נקמתם, מה היו אומרים? תסתכלו בשורה 11. עניין, זאת אומרת, ענו, שמעון ולוי לא יעיל למי יתאמר. לא נאה שיאמרו בעתיד בכנישתהון די ישראל, בבתי הכנסת של ישראל, מה יגידו? ערלאין סעיבו לבטולתא ופלחי צלמין תניפו לברתי די יעקב. ערלים, באו הגויים, לקחו את דינה, והם תנפו את בת ישראל. ככה יכתבו בהיסטוריה. מה יכתבו עכשיו על 7 לאוקטובר? מה יכתבו? שבאו מחבלים ואנסו יהודיות. לא יכתבו את מה צה"ל עשה אחרי זה. בספרי ההיסטוריה. הם יבואו מה שיגידו. אלוהים כדין יבוא לאומר. הוא אומר, לא, אני רוצה שיגידו, ערלאים התקטלו בגין בתולתא ופלחי צלמין בגין ברתי די יעקב. אני רוצה שיכתבו בספרי ההיסטוריה, ההפך, שבאו גויים ונהרגו על ידי אנשי צה"ל. למה? כי הם ניסו לטמא יהודייה. עדיף שיכתבו ככה ולא יכתבו. אם שמעון ולוי לא היו באים ונוקמים, מה היו כותבים בהיסטוריה? שבאו גויים וטימאו יהודיות. אבל עכשיו ששמעון ולוי לקחו את הנקמה, הם אמרו שיכתבו שבא צה"ל וחיסל את כל המחבלים, כי הם ניסו לטמא את היהודיות. עכשיו, אחזונה יעשה את החתנו. הרב הירש אומר, ליעקב אין שום טענה עם המשפט הזה. כן? ובאמת ההפך, הוא מעריך אותם. תראו מה שהוא אומר בתשובה, בשורה 24. בתשובתם היחידה אחזונה הם מגלים... שורה 24. הם מגלים את כל נימוקם. יש רגעים בהם גם משפחת יעקב תוחז בחרב כדי להגן על כבוד ותואר. בדיוק מה שצה"ל עושה עכשיו. הם גם לא ביקשו לנהוג בחוכמה. אתה שומע מה אומר על החוכמה? עזוב אותי, אני לא רוצה להיות חכם. לא רוצה להיות חכם. הם רצו להפיל למטה. מה המטרה שלהם? תיפול עליהם אימתה ופחד. בגדול זרועך ידמו כאבן, עד שהם יהיו באמת, זה מעניין, אמרו, כמה עזתים אמרו, תשמע ששון, צה"ל החזיר אותנו לתקופת האבן. ככה עזתים אמרו, שלא עזו אחרים לעשותם כדבר הזה. אז המסר הוא, אני כתבתי את זה באמצע בשורה 27, בנות יעקב לא תהיינה הפקר. המסר הוא לכל העולם, כל העולם. זוהי המטרה העיקרית של שמעון ולוי. אז הם הבינו את המצב יותר טוב מיעקב. שמה? אז הבנים שלו הבינו יותר טוב את המצב. זה, בוא הייתי קורא לזה מחלוקת לשם שמיים. תכף הנציב יבוא יגיד, תכף תראה איזה שאלה גדולה. אז האם טוב שיש לנו שמעון ולוי בעם ישראל או לא טוב? האם זה חיובי או שלילי? כי קיצוני, אתה יודע, לא תמיד הוא טוב. תכף תראה. אך הם הרחיקו, עכשיו יש כאן קומה נוספת. מה הקומה? כן, הוא אומר שלפעמים, האם שמעון ולוי, האם, אתה שומע ששון את השאלה? האם שמעון ולוי הם לחמו כעם, כאומה, או כמשפחת יעקב, משפחה פרטית? הבנתם את השאלה? הם היו עם. איך אתה יודע? אתה יודע שזה נקודת המחלוקת? אתה יודע שזה נקודת המחלוקת, האם שמעון ולוי רואה אותם, לא משפחת יעקובוביץ', הוא בכלל לא רואה אותם משפחת שרעבי, משפחת ג'יבלי, הוא רואה אותם כעם ישראל. עכשיו מי נלחם? שאומר שמעון ולוי, מי זה שמעון ולוי? סיירת מטכ"ל, זה צה"ל, זה סיירת מטכ"ל. אני לא בא עכשיו כאדם פרטי, אני בא כאדם כללי, כי יש הלכות לאדם פרטי, ויש הלכות לעם, כעם. תכף תראה איזה דבר יפה נלמד. זה העמק דבר בא ואומר, כן, שהקדוש ברוך הוא באמת עושה חשבון, כשאדם אומר, הכל יעמיד למשפט. אנחנו בעמוד 5, קטע 10. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא שהוא נוקח, הוא אומר, הכל יעמיד למשפט. מה זה הכל יעמיד למשפט? אפילו אילני סרק מביאים משפט מה הם עשו. אפילו בעל חיים מביא משפט.
האם יכול להיות שאנחנו נעשה דבר שהוא לא מצווה ולא עבירה? כמו, כן, מה? תן לי דוגמה. אכלת ארוחת בוקר? פת שחרית אכלת? אכלת או לא? בוא נאמר שאכלת, תגיד לכל ארוחת בוקר, זה מצווה, עבירה או נוטרל? יש רשות, מה שנקרא רשות. או רשות. כן, אז זה לא מצווה ולא עבירה, אבל הוא אומר, אז שלמה המלך אומר, אין דבר כזה. הכל יעמיד למשפט, למה? למה אתה אוכל ארוחת בוקר? אם אתה אוכל בשביל לעבוד את השם, ביראה ואהבה, אז מה שנראה נוטרל, פרווה, זה מצווה. אבל אם אתה אוכל בשביל לעשות עבירה, אז זה עבירה. זאת אומרת, אותו דבר שנראה, אין דבר כזה, הכל יעמיד למשפט. עכשיו באמת, האם שמעון ולוי שהם יעמדו למשפט, הם יקבלו, מה קורה פה? הוא אומר שהם הרגו כביכול אנשים חפים מפשע, שאתה במלחמה, ששון, זה עכשיו מה שאתה אמרת בהתחלה, האם אתה יכול להבחן בין חף מפשע לפושע? אתה לא יכול להבחן, אז מה אתה עושה? אז אתה אומר, תשמע, תראה מה שהוא אומר, לא אני, אומר עמק דבר, שורה 7, פירש הקדוש ברוך הוא, אם אתה אדם נענש בשעה שראוי לנהוג באחווה, אם אתה עכשיו סתם אין מלחמה, ואתה הולך, אומר, מה אני צריך להציע לאויב? שלום. ובאת אליה לשלום. אבל אין, הם לא עשו לי כלום. אני רק יוזם שלום. מה רע להיות בשלום? מה שאין כן, תראו שורה 8. מה שאין כן בשעת מלחמה ועת לשנוא, אז עת להרוג ואין עונש על זה כלל. כשאתה במלחמה, אתם יודעים מה התואר של דוד המלך היה? מישהו יודע בגמרא איך קוראים לו? עדינו העצני. פעם שמעתם את זה? עדינו העצני. הוא אומר, מה זה עדינו? זה תרתי דסתרי. עדין זה עדינו זה עדין. עצני זה עץ, קשוח. הוא אומר שהלומד תורה היה עדין כל כך, אבל כשהוא היה לחם, הוא אומר, לא נשאיר אויב. היה קשוח. זה דוד המלך. וככה אנחנו צריכים. עכשיו שאלה לקראת הסוף. אתם מכירים את הפסוק וחי אחיך עמך? מה זה? מה הפירוש? שחייך קודמים בחיי חברך. אם אתה הולך במדבר עם החבר שלך ויש לך מימיית מים, אבל אתה יודע שהמים יספיקו רק לאחד. אם שניכם שותים, שניכם תמותו. אבל אם אחד, אם אני אשתה, אני אחיה. אז מה הדין? בן פטורה, תשמעו, בן פטורה אמר שכולם שניהם ימותו ואל יראה אדם במות חברו. עד שבא רבי עקיבא ואמר וחי אחיך עמך, שחייך קודמים בחיי חברך. עד שבא. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? עכשיו תגיד לי, אם אני עכשיו הולך במלחמה, ואני יודע שמעתם פעם על רועי קליין? אני הכרתי את ההורים שלו באופן אישי, הבאתי אותם למישיגן. סיפור מהסרטים, אפשר לראות את זה היום ביוטיוב. אתה יודע מה עשה רועי קליין? רועי קליין, עם הרימון, זוכר? עכשיו היה לו חבר'ה שלו, הוא היה רב סרן. החבר'ה שלו, הרימון זרקו אותו, כן, לחבר'ה שלו, הוא קפץ על הרימון, אמר שמע ישראל קפץ, הוא ידע שהוא ימות. אבל רגע, מה עם וחי אחיך עמך? גם במלחמה פה היה אחד כזה. אחד? אז תראה, היו כמה. מה זה, אנשים קופצים בחזית, אין פה זהו. אבל במלחמה אין וחי אחיך עמך. זה לא למלחמה וחי אחיך עמך. במלחמה, אתה יודעים מישהו, אתה יכול להגדיר לי את הגדרה של חייל? שאתה נשבע אמונים לצה"ל. אתה יודע מה זה חייל? חייל זה באת להרוג או להרג. להרג על קידוש השם כמובן. לא לזהו. להרוג או להרג, זה לא יפה להגיד, זה נשמע קיצוני, אבל זה הגדרה של חייל. ואם אני יכול להציל את החבר שלי, ואני יודע שאני עלול למות מזה, אני אציל את החבר שלי. אין את וחי אחיך עמך במלחמה. עכשיו אתם זוכרים את אנטבה? זוכרים את אנטבה? תגיד, היה סכנה שכולם ימותו? בטח שהיה סכנה. לצערנו הרב, רק יוני, כן, הלך במבצע הזה. אבל כמעט גם הוא יצא חי. אבל מה המסר לעולם באנטבה? אתם לא יכולים לגוע ביום. אל תנסו! איפה שלא תהיו, בבונוס איירס, עכשיו לפני חודש בברזיל, היה פיגוע, כמעט פיגוע. מי סיכל אותו? המוסד. לא אנשי הביטחון של ברזיל. המוסד בברזיל סיכל את התוכנית. היה צריך להיות פיגוע מגה, פיגוע גדול מאוד שם.
אז הוא אומר, כל מה שיש לכם בעולם, כל יהודי בעולם, היום אני נותן שיעורים כל שבוע לארצות הברית ופנמה, ואני אומר להם, אם אתם עכשיו קצת יושבים בטח, קצת בקהילה שלכם, זה בזכות עם ישראל. רק שתדעו, יש המון אנטישמיות, אבל יש המון אנטישמים מבינים, שאם הם יעשו איזה פוגרום או איזה משהו, צה"ל יהיה שם. אין דבר כזה. זה בדיוק מה שהוא אומר לדבר הזה, זה מה ששמעון ולוי עשו. עכשיו, יש פסוק, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו לבננו עד עולם, נכון? מה זה הנסתרות? באים שואלים את הקדוש ברוך הוא, תגיד, אני מחנך את הילד שלי וזה, אבל יש דברים שאני לא רואה, לא יודע. מה, אני אקבל עונש על זה? אז מה השם אומר? הנסתרות למי? לשם אלוקינו, אל תדאגו בנסתרות. והנגלות לנו, אתה יודע מה שעל המילים והנגלות לנו? ולבננו? יש נקודות. למה יש נקודות? רק הוא יודע. אה? רק הוא יודע. זה גם כן היה רק אחרי שעברו את הירדן. מתי? שעברו את הירדן. מתי? איפה? באיזה מקום? אולי שקיבלו את ה... אתה עכשיו אמרת את המדרש, כמעט הוא תסתכל, בדיוק כמעט אמרת. הוא אמר, והנגלות לנו, אני בכלל לא אעניש אתכם, אפילו על הנגלות, עד שנשבעו ישראל בהר גריזים. מה נשבעו בהר גריזים? כל ישראל ערבים זה בזה, עד שלא נשבעו, הוא בכלל לא חייב אותנו. מתי הערבות באה? איפה זה הר גריזים רבותיי? שכם. איפה כל העסק הזה של דינה? בשכם. איפה שמו את יוסף בבור? בשכם. איפה נקראה ממלכות ישראל? בשכם. מקום מועד לפורענות. ודווקא שמה נשבענו כל ישראל ערבים זה בזה. אז זה בדיוק מה שאומר. אז הוא אומר, עכשיו אני אשאל אתכם את שאלת המיליון. אז זה טוב שיש לנו... לא, אני בעמוד 6. אז זה טוב שיש לנו קנאים כמו שמעון ולוי או לא טוב? בנושא הזה הם עשו מה שצריך לעשות. לא שאלתי על הנושא הזה, שאלתי כללית. האם זה טוב שיש לנו קנאים או לא? קנאות זה לא טוב. תראה, יש מחלוקת. הנציב אומר משהו יפה. פנחס היה קנאי וזה לא... היה טוב. הוא עצר 24,000, נעצרה מגפה. אתה לא היית, אתה באת עכשיו, כבר למדנו על זה. צריך שיהיה קנאות, אבל לא שיהיה כל הזמן... אז איך יעקב, אז מה יעקב אמר? עקרתם אותי. החלקם? יעקב, אז מה? טוב שיש, אבל לא כולם במקום אחד. אם כולם ביחד, זה פצצת אטום. הוא אומר, החלקם, תראו, הנציב אומר את זה יפה. הוא אומר, שורה 21, הנציב, נפתלי צבי יהודה ברלין, עמוד 6, שורה 21. נצטרך לפרקים מעט אנשים כאלה. צריכים קנאים כאלה. אם יש קיצוני שמאלי, צריך קיצוני ימני, כן? אבל רובם במקום אחד קשה. אם תשים את שמעון ולוי ביחד במקום אחד, וואו, מה שיהיה לנו. אז לכן הוא בא אומר... יוסף הפריד את שמעון ולוי, לקח את שמעון. מי? יפה מאוד. מאותה סיבה, הוא כבר הבין ויפתח האחד את שקו. מה רש"י אומר? מי זה האחד? לא שמעון. לוי פתח את שקו כשמעון אינו, הם ביחד. מה אומר? הנה בעל החלומות על הזה. מה הם אמרו? לכו, נרגעו. אין אצלם בעיות בכלל הרוג. אפילו אח. אתה מבינים מה זה שמעון ולוי האחים? זה ללמד אותנו היום. קיצוניים זה גם לפעמים טוב, במינון הנכון, במקום הנכון, בזמן הנכון. לדעתי עכשיו, זה עניות דעתי, צה"ל צריך להיות קיצוני. הם היו קיצונים בעבלות שלהם, בפשע שלהם, בשפלות שלהם, אנחנו צריכים להיות קיצונים, בלי להגיד השם מה תהרוג. היום שמעתי את הרמטכ"ל, שר הביטחון, אמר להם תיזהרו לא להרוג אזרחים. לדעתי זה הכל בשביל העולם שישמעו, כן? אבל מה זה, איך אתה יכול להבחין? מי שבעזה, זהו. אני אגיד פה אותך אני הורג, אותך אני לא הורג, אבל בכל זאת, רק שתדעו לכם, אני אומר את זה באחריות, אין צבא בעולם מוסרי כמו צה"ל. אין, בעולם. אמריקה המוסרית, אם היו עושים להם מה שעשו לנו ב7 לאוקטובר, אני אומר לך, למה אני יודע, אני הייתי בפנמה, אתה יודע, פנמה, קיבלו את פנמה מתנה ממי? מהאמריקאים. אמריקה נתנה את פנמה מתנה לפנמנים. אתם יודעים, תעלת פנמה, כל זה היה בשביל $1.
אבל הם תחת שלטון אמריקה, אז הם פעם תפסו, עלה להם הדם לראש, התגרו באמריקה. באו, זה לפני שהגעתי, סיפרו לי, באו לעיר, החריבו את כל העיר, אמריקה. מאז, עד היום, מה שאמריקה אומרת, אומרים אמן יהיה שם רבו, לא אמן. לא מתווכחים, לא מתווכחים בכלל. אתה מבין? אז אבל אנחנו גם כן, מה שהוא אומר. אז מעניין מאוד. חרים אותה, כל העולם גבדה. לא מתעסקים עם היהודים. ותשקוט הארץ, כן. עכשיו אני הופך את הדף לעמוד 7. מה שאני רוצה, עכשיו לסכם, כמה דקות יש לי? יש לך בדיוק דקה. טוב, אז מה שאני רוצה לסכם את הדבר הזה, שתדעו שאחד, אומרים משני עונשים היו ליעקב אבינו. למה יעקב אבינו הצדיק הזה מקבל כאלה עונשים? למה? אמרת את אחד מהשניים. מה נדר? אם יהיה לו כממד יהיו שמרני בדרך מביאני. די, בא עשיו, לא הרג אותך, חזור לבית אל. הוא מתעכב. לא, להקים קורבן, מצבה. הוא היה צריך. עכשיו הוא אומר לו, קום עלה בית אל. קום עלה בית אל. אז הוא אומר לו, אתה רוצה עוד להמשיך לקבל עונשים? יאללה, קום. המילה קום, זה אומר, מה אתה נרדם? תקום, אתה נדרת, תשמור. אתה יודע, עוד עונש אחד. מה העונש השני? אתם זוכרים את עשיו הרשע, את מי הוא רצה לאישה? הוא רצה את דינה. שם אותה בתוך תיבה. ועל זה הוא קיבל עונש. יכלה להחזיר אותו. יכלה להחזיר אותו. הבאת אותו לאחיך. כן. אתה יודע איך עכשיו, אתם יודעים, ואתה יודע גלגול של מי דינה? אם אתם לא יודעים, אז אתם תיכנסו לשם כמו שאני נכנסתי. היא גלגול של המטלאי אמו של קרנבו, בת קרנבו, של אברהם אבינו. שבא אליה תרח בנידתה, ואברהם נולד בנידה. אתה מבין? עכשיו צריך לעשות תיקון. איך עושים עכשיו? מה זה דינה? נידה. נידה. היא עכשיו התיקון. עכשיו איך אתה מנקה את הדבר? אתה מביא רשע שיש לו ניצוצות קדושים בתוכו, והרשע לוקח את כל הקליפה ומשאיר אותה נקייה. הוא אומר, עם כל זה שעל הפשט בא שכם עליה, זה נשמע זוועה. אבל עשה דבר טוב. מה עשה דבר טוב? מה הוציא ממנה? זה ניקה אותה מהזוהמה. כשהוא ניקה אותה מהזוהמה, אז היא הייתה נקייה. ואתם יודעים, זה אומר עכשיו, מה הוא אומר, ומה היה בתוך, היו ניצוצות קדושים בתוך שכם, בן חמור. אתם זוכרים מה רבי עקיבא אמר, אם ילד, תנו לי תלמיד חכם. שכם לו כחמור. ואיזה חמור? אבל מה זה חמור? זה לא חמור. חמור ושכם. כן, זה אבי שכם. היה ניצוצות. עכשיו תגיד לי, קום עלה בית אל. למה חמור? למה הוא שובר את העצם? לא, זה הפשט. אני עכשיו הולך לדרש. החמור, אומר תשמעו, אומר קום עלה בית אל, שאתה לוקח יעקב, קום עלה בית אל, ראשי תיבות עקיבא. אל תדאג, אל תדאג, חרתם אותי ואשתם אותי, אתם פדית, מה שעשה שמעון, שהוא הרג את חמור, הוא פדה, הוציא את הניצות של רבי עקיבא. ואתה יודע, מי ישמור עכשיו? עכשיו רבי עקיבא עוד לא נולד, הוא ייוולד. מי ישמור עליו? אתה יעקב. שימו לב, יעקב עקיבא כמעט אותו שם. אנחנו אומרים אביר יעקב. מה זה אביר יעקב? באיזה אותיות זה? רבי עקיבא. אביר יעקב זה רבי עקיבא, אתה תשמור עליו, קום עלי בית אל. אבל יש שם עוד זה, אז הוא אומר, מי הייתה עכשיו, מי דינה גלגול של מי התגלגל? דינה התגלגלה למי? לאביגיל. אשתו של דוד. אשתו של, מי הייתה לפני זה? אשת נבל הכרמלי. אשת נבל הכרמלי, אשתה לדוד. שימו לב עכשיו, מדינה, כל מה שיוצא מתחיל ברע ומסיים בטוב. כן? אז היה שם, יש לנו את דוד המלך, יש נבל הכרמלי, יש זהו, כל הגלגולים האלה, וזה המטלאי, וכל הזה, כל זה עניינים תיקונים של פיגומים, שכל הדברים האלה שהם מתנקים. אז כשאנחנו רואים את הפשט, כמה שזה נראה דבר רע, לפעמים אומרים, אין דבר רע אצל הקדוש ברוך הוא. הכל טוב, אנחנו רק בעיניים שלנו לא רואים. לא רואים ברגע הזה. אתם יודעים, בסוף מתחתן רבי עקיבא? אתם לא תאמינו, אחרי רחל. אשת אורנוסרופוס. אשת אורנוסרופוס התגיירה והתחתנה עם רבי עקיבא. והיא גלגול של מי? היא גם באה מאיזבל. ואיזבל מזה עד שהגיעו לדינה. שימו לב, מה שאני רוצה להראות לכם החוט, שדינה היא סמל של ניקיון אחרי לכלוך.
כל מה שיצא מדינה, כל מי שהיה מלוכלך, אשת טורנוסרופוס הייתה מרשעת גדולה. אתה יודע מה שהיא ניסתה לעשות? להפיל את עקיבא. היא אמרה לבעלה, תן לי, אלוהים של אלו סינזימאו. מה עשה רבי עקיבא? ירק, בכה וצחק. הוא אומר, באה נטלת מילה, מה אבידה? מה זה צריך להיות? היא באה עם לבוש פרובוקטיבי להפיל אותו, כן? ומי זה רבי עקיבא? גלגול של מי הוא? זמרי בן סלו. הוא גלגול של זמרי בן סלו, וזמרי בן סלו, טוב, זה מסובך. זמרי בן סלו של קוזבי בצור. קוזבי בצור התגלגלה לאיזבל. מי היה האויב הכי גדול של איזבל? אליהו. מי זה אליהו? גלגול של מי הוא? את מי פנחס הרג? את קוזבי, אותה, את איזבל. היא אומרת לה, יש לי חשבון איתך עוד מהגלגול הקודם. הרגת, אתה מבין? אז כל הגלגולים, האריה הקדוש, עם רבי חיים ויטל, יש הרבה דברים שאתה לא יכול לפתור את הבעיה, אלא אם אתה מכוון פתאום, אתה רואה את הגלגולים, ואתה רואה את התיקונים. שאתה רואה שזה כמו תשבץ, בול, בינגו, אחד נופל על השני. אתה אמרת גם רבי חנינא בן תרדיון אומר, ארץ רחבת ידיים, רחבת זה רבי חנינא בן תרדיון, שגם הוא היה בעסק שמה, והכל זהו. אני רוצה עכשיו, ההפתעה הכי גדולה שלי, ששון הרב הגיע, זה עכשיו תשמע טוב טוב. מה לשון הרע שיוסף הוציא על האחים? אוכלי איבר מן החי. זהו, לא, אל תוסיף, מספיק לי, זה מה שרציתי. יש עוד, נכון? אבל איבר מן החי. עכשיו מה זה, תגדיר לי, מה זה איבר מן החי? מה שעוד לא עדיין מפרכסת, חותכים, אוכלים את זה. אבל מי מצווה על זה? 7 בני נוח. זה אחד משבע מצוות בני נוח, זה המצווה השביעית שאמרתי לכם. כולם מצווים על זה, מה זה מה? מה? איבר מן החי? עכשיו תשמע את השאלה, אל תמהר, תחשוב. יש מצווה אחת שלעם ישראל יותר קל מהגוי. כל המצוות אנחנו יותר קשה. מצווה אחת, זה איבר מן החי. עכשיו מה זה איבר מן החי? החיה חיה, ואתה חותך לה את היד, ואתה עושה עליה גריל. זה אסור לגוי. גם ליהודי אסור את זה. אבל אני שואל אתכם שאלה, בא שוחט, שחט את הכשרה, השחיטה כשרה, די גמר, אבל הבהמה מפרכסת. עכשיו בא יהודי לקח עבר ולקח, מותר לו או לא? לפי ההלכה מותר לו, זה לא עבר מן החי. למה? מה שעושה ליהודי את הבהמה כשרה זה השחיטה. ומה שעושה לגוי את הבהמה מתה זה המוות. בלי פרקוס. עכשיו מה בני ישראל, עכשיו למה הם אמרו עבר מן החי? מה המחלוקת אמרת לכם בין יוסף לאחים? האחים אומרים אנחנו עם ישראל או משפחה פרטית? עם ישראל. אבל אז מה אם כדי להראות, מה יש לך מבהמה מפרכסת? אתה לא יכול לחכות עוד 2 דקות. אבל הם נתנו הצהרה. למה אנחנו הולכים עבר מן החי? למי מותר לאכול עבר מן החי? ליהודי כעם. לא מבן נוח, כיהודי כעם. אז הם אכלו עבר מן החי. לפי יוסף מותר להם לאכול? לא, אתם עוד לא עם. לפי יעקב אתם עוד לא עם. אז הם אכלו, אמר לאבא שלו, הם אוכלים עבר מן החי. אבל הם לקחו את העבר מן החי כדי להראות, אגב זה מסכת חולין, קכ"א, מי שרוצה לראות את הדינים על בהמה מפרכסת, זה ההלכה היחידה, זה ההלכה היחידה שיהודי מותר לו ולגוי אסור. לכן הם הביאו את העבר מן החי. תמיד לא התפלאת, למה? אני הבנתי בכלל שהם עשו את זה